יאללה, הנה מיכלי, תינוקת בת שנה. שלום. אוי, תעשי רווח. חדש, חדש. כל הכבוד. יאללה, גז. למעלה, למעלה. עוד גז. הנה דור העתיד של המטיסים בארץ. אוי אוי אוי. אמא יצאה. עוד פעם. תני גז, גז. תני גז. עוד, עוד. עוד גז, עוד. לא, כל הכבוד. כל הכבוד. גז, עד הסוף. כפי שאתם רואים, היא יודעת לאפס יפה את המשחק. הטיסי עוד תלמד. אהלן. ואמרה, מי שלא מאמין, הנה אמרה, פנייה, ו... אוי, ריסוק. נחיתה, מה? נחיתה. בראבו, כפיים למיכל. הנה אמרה, חבר'ה, תראו זה אמרה. תסתכלו, זה היא עשתה, לא אני. אבל תסתכלי על המשחק. הנה, ונחיתה מוצלחת. ורון. אין בעיה. איי איי איי. אין, דור העתיד. מיכלי, תגידי שלום. אליי, אליי, תסתכלי אליי.